אוקיי, שלום לכולם, כאן סלואו פיקקס ואנחנו בפרק רביעי אני חושב, ואנחנו חילקנו לעצמנו תפקידים. אני בינתיים אלך לחצוב, לא יודע, נמצא דיימונד. איירון, משהו גולד. אני הולך למצוא דברים, אני הולך למצוא דברים מעניינים. כן, חוקר את המפה. טוב, אז בוא נצא לדרך. לך למנהרה הטובה הזאת. כן, סיפרתי לו על המערה הזאת שבפרק הקודם הראיתי לכם. טוב, אני משתמש במוצפן. טוב, בהצלחה לך. לזהיר אותך, לא ליפול. איתי. כן, אחי. איתי. כן. יש פה שני אנדרמנים. זה נראה לי כמו ספאונר. אני רואה מתחתיי שם מסתובב. ספאונר? נראה לי. אוקיי, כן, זה ספאונר. הוא מצא ספאונר. יש לי שני אנדרפרל. יפה. יאללה, מה תשקר אליי? אני שם. איפה אתה? אני פה. בוא נראה. שני עוקפים. וואו. זומבי. אולי נשמור את הספאונר הזה? כן, אפשר. תעשה משהו בא לך, אני הולך לחקור עוד. לא, רגע. טוב, אני אחצוב אותו פשוט. בלי כוח, אוקיי. טוב, אני הפעם הולך לכיוון השני. יש פה די. יש לי הרגשה. טוב, תראו לך, אם אנחנו מוצאים סוסים, אנחנו מאלפים אותם, כן? כן. רגע, מה? מצאת סוסים כאילו? לא. עדיין לא. אני עומד למצוא, אני רואה של המפה פה. עד שאני עושה סוס. פרה. פלה. איזו. מצאת משהו בינתיים? גולד, אתה יודע שזה ככה לא... אוי, אני חושב שעתרתי. לא משנה. אוקיי, אז... טוב. כמו שאומרים, כל התחלה זה... לא. אני הולך לישון. איך שלא אומרים את זה, תלך לישון, אמן. יש פה ספיידר שמרביץ לי, אבל לא, יש לי קצת חיים. יש לי מלא, איך פספס? רגע, זה לא משהו. מצאת משהו? לא, עדיין לא. עדיין. סתם לא. רגע. אז זה מוזר, זה ההתחלה הכי גרועה שלנו. כבר 4 פרקים, ואנחנו לא מצאנו אפילו דיימונד אחד. נכון. רגע, יש פה מלא סקלטונים. רק שתדעו, אנחנו מנסים לצלם כבר מלא זמן, ואף פעם לא יוצא לנו, וכל פעם אנחנו מוצאים על ההתחלה דיימונד. כן. שעוד אנחנו עם כלים סטור. אאוץ'. דיימונד! מה? דיימונד! יש לי אינצ'ינמנט של הדיימונד. דיימונד. חכה, אני בא. כמה? אני מהמר על 6 דיימונד. 6? פעם זה 6? לא. אלונה, יש פה... אם אני משיג עכשיו קשת מחושפת... לא. כמה דיימונד היה? 5. אוקיי, תביא לי אחד, תקבל את האינצ'ינמנט דיימונד תהיו. רגע. ואני אקבל דיימונד. תביא. מה, לא קיבלתי את האינצ'ינמנט דיימונד. שנייה, אני אבדוק למה. לקחת? אוקיי. גולדי. כתוב לי משום שלקחתי אותו כבר. לא! קח, דיימונד סטיו, זה כל כך מרגש. תפוס את זה. תפוס. אוקיי, תביא לי. טוב, אני ממשיך לחפש. איך אני אהבתי כרגע? אני ממשיך לחפש. יש. וואו. אני אמשיך לחצור או משהו, אני יודע. איתי.
איתי. רגע, חכה שנייה. איתי. מה, נו, אני... סוסים. סוסים. רגע. מה? העלפתי את שניהם. וואו, זה היה מהיר. אוקיי. אני אצלך. טוב. הם היו בתוך הבור הזה משום מה. אז תמשיך לחצור. אוקיי. טוב. זה, אני לוקחת יותר חיים. זוז. לא, זה יותר חיים, תביא לי אותו. טוב, מה אכפת לי? קח אותו. תודה. תודה לך. לא, זה יותר חיים. נו, לא ש... תודה. איך קוראים לך? אלון? כן. רגע, לא. תודה לך. לא, רגע. מה? כאילו, אני לא העלפתי? אני עבדתי על לפחות. למה? יש לי עוקפים. למה לא עובדי לעלות? לא העלפתי אותו כאילו? לא העלפתי אותו, אוקיי. זה היה מוזר, הייתי לבבות ממנו, כנראה העלפתי רק אחד. יש פה עוד סוסים, פיה. הנה, עכשיו העלפתי אותו. אאוץ'. איפה הבית? מקווה שזה לא מראה. מה? למה? אני יודע לאן הלכתי. אוי, נו, אבל אני בלאגים, אני לא יכול לזוז עם הסוס. רגע. אוקיי, בוא אחר, אני יודע איפה הבית. שם, איפה? לא, לאן הלכת? נו, יואו, איזה דפוק. אבל שם הבית. לא, זה לצד השני. כן, שם. נו, לשם אני הולך. חשבתי שהלכת לשם כבר. יש. אאוץ'. כאילו, יואו, אני בלאגים. לרחוב על סוס עושה לאגים. הנה, זה. כן, זה כבר שלנו. יש לך... טוב, צריך שתבנה גדרות. אוקיי, חכה שנייה. אנחנו מצאנו... אני בינתיים בונה פה תעלה מתוך הבית. פטיש, יש לך סולמות? סולמות אתה צריך? חכה. רגע, לא, אני לא צריך כל כך הרבה. אני אקח את זה כזה. סולמות. לא, אני לא בטוח. רגע, איפה שמתי? אוקיי, חכה, אני מכין. מה? למה זה מעלים פתאום? אלון, באיזה גרסה המציאו את הגדר? תלוי איזו גדר. אתה צריך את הגדר הרגילה ל-1.7. רגילה, זה לא עובד לי להכין. תן לי. זה פתאום עושה ואז מעלים. רגע, איפה הסוס שלי? לא לזוז. בינתיים תשמור על הצמר הזה. כאילו זה אהבת חייך. אחי, מה אתה מחרבש לי? מה, איך עשית את זה? כך. מה זה מוריד לי? כך. די. סטאק. נו כבר. איפה הסוס שלי? זה הסוס שלך, אוקיי. סוס שלי. שיט. איפה הסוס שלי? הנה הוא. אוקיי. מצאתי. לא, רואים שלא התרחקת כל כך מהבית. לא, תבנה פה. בניתי את התעלה פה. תעלה? כן. למה תעלה? למה אני צריך דרך מילוט? מה? למה בנית תעלה? למה אנחנו נצטרך דרך מילוט? לא, כדי שנוכל ללכת לסוס דרך הבית. איך ידעת שיהיו סוס? בניתי את זה הרגע, דפוק. אמרתי לך, אני בונה תעלה. לא תשבתי. כמוך עשתה. בניתי גם אצלי עכשיו. חשבתי שזה יהיה רק אצלי. לא, מה, נראה לך? אז למה עשיתי כזה גדול? לא, אל תעשה כזה גדול.
תביא לי גדרות. הם בדיוק נגמרים לי. מה, כמה עשית? אני שמתי פשוט מיותרים. מה, איזה... לא, תשימו שכבה אחת מלמעלה. יואו, איזה... לא, יש לי עוד. עשית יותר מסתק, יפה. זה השתמשת רק לא, יואו, איזה ילד. אבל יש שם גם, יש שם גם. מה גם? איפה שבניתי בהתחלה. תקשיב, אתה צריך לבנות ככה. סקל, אני אראה לך. ככה, זהו. נטו. זהו, גמרנו. עכשיו תשבור את כל השאר. כמה זמן אני מצלם? 3 דקות 33? לא, 11 דקות. אני מכין גם גדרות. אוקיי, הכנתי סטאק 15. אוקיי. הלו? הלו. בלו. תעשה בקלאונפיש את הקול הזה של הבייבי, זה יהיה מצחיק. אוקיי. הם שומעים אותי אבל ככה? כן, הם שומעים אותך ככה. כן. תסתכלו, יש כזאת תוכנה הנה, זה עושה את הקול שלך מצחיק. כמו זה, תדבר. תעשה עכשיו את הכי למעלה, איך קוראים לזה? מינימל או משהו? כאילו בוגר? לא משנה, לא משנה. אתה בוגר? כן, מה? רגע. שלום, אני בן 16. I'm dead. זה הספאונר טוב, אני מחזיר את הקוד לרגיל, או רגע... חזרתי. זה היה כזה מוזר. קח, אלון. מה? לא, כבר בניתי. אז תזרוק את זה מצידי. לא, בוא נשים את הבתי שיחה. דווקא בשלי? כן. רגע, אני רוצה לראות. מה יש בצ'סט שלך? אוקיי, בטעות עצרתי. טוב, אני מכין לי פה תמונות. אוקיי, רגע, איך אומרים? רגע, מסביב מקלות ובאמצע זה? גבול. אוקיי, צריך אוקיי, הכנתי לי 24. אני מתחיל לתלות. בחדר שנתי. וואי, מלא. איזו תמונה ענקית. טוב, אז נכין עוד אחד. עוד מקלות לפחות. וואו. תופסות לי את כל החדר. טוב, באמצע גבול. וואלה. אוקיי, אין לי כל כך מקום איפה לשים את התמונות, אז אני אשים את זה מחוץ לבית. פה. רגע, אם אפשר להרוס אותה ואז היא ייתן לי? כן. איפה זה? איפה התמונה? הנה. לצד שני אני רק רוצה. אוקיי. עד שייצא משהו. נו באמת. כמה תמונות אתה שמת? אחד אין לי. אתה הכנת? נוב. הופה! זה טוב. מה יצא? לא יודע, סתם איזה משהו. אני צריך צ'סט. משהו מכוער? כן. אז למה אמרת, הופה, זה טוב. לא, כי זה כי גדול. זה הגדול? אוקיי. גם לי יש פה תמונה ענקית. כן, ואת זה צריך להזיז. פה. אוקיי, להחפיר. גולדי.
רגע, לא אמרנו שבהתחלה בכלל אני אחצוב מה אכפת לי? מה? לא משנה. אמרנו אתה שבהתחלה... מצלם, נכון? אם לא, אני רוצח את עצמי. כן, אני מצלם. סליחה אם אתם שומעים את הרעשים ברקע. אלון, אתה שומע את זה? כן. איזה קטע, יצא לי תמונה של דס 2 ב-CSGO, איזה קטעים. אוי ש... או יצא לי עוד תמונה של דסט. ועוד דסט. מה, זה איפה אחד? אני? תסתכל טוב, עליי שנייה, הנה. אני בתוך הבית שלך, אבל מחוץ לבית. עשית פה חור, נכון? לא, זה איך בגלל... יש לך כל כך הרבה תמונות? זה 24, תספור. מאיפה אמרת שלא? זה יפה. זה. זה 24 בדיוק, ספור. בסדר, לא אכפת לי. איפה אמרת שלא דס 2? הנה. פה, פה זה. זה השער. כן. אני חושב שנפתח ערוץ אחר ונעשה בו זה. סרטונים על CS, כן. אבל אני לא יכול להשתתף. נכון. שט. ואם אתה משתתף אז אני לא משתתף, כאילו. כן. בשיעור. אז לא משנה, לא נעשה. טוב, למה אנחנו לא הולכים לישון בדיוק? לאן? אני הלכתי לישון. לישון. טוב, כמה זמן? אין לי מה לעשות ב-16 דקות. אני חושב שנפתח עוד מערה. או שפשוט נפסיק כאן את הסרטון. מה שבא לך. כל מקרה נשאר לי 4 דקות. אז אני חושב שעוד 4 דקות נפסיק את המכשפה. נפסיק את המכשפה. מה? למה עשית של ג'ודו בכניסה לבית שלך? מה אכפת לך? למה ג'ודו? אני הייתי בג'ודו. גם אני. כמה גביעים יש לך? מג'ודו. תלוי אם אתה סופר שכל שיעור המאמן היה מחלק למישהו גביע ואני הייתי האחרון כי הייתי הכי גרוע אז הוא נתן לי האחרון אז קיבלתי 1 ואחרי זה החזרתי אותו. יש לי 2 גביעים מג'ודו ו1 מכדורסל ו7 של צייף. מתערב איתך? בכיתה י' אין לי מי לדבר. לא, את כיתה י' אני כבר לא אתאמן. כאילו לא אתאמן כל כך. יש בית ספר. אני פשוט לוחץ 2 וזה משגע אותי אליך. זה משהו בלגימון. סתכלו, סתכל עליי איתי. אני אסביר להם את מה שעשיתי. 1, משגע אותי לספאון. 2, משגע אותי לאיתי. עצור איתי. עצור, אני רוצה להסביר להם. איתי. לא, תמשיכי בטאטה. 3 זה בק. 4 זה להישגר לבית שלי. 5 זה להישגר למיטה שלי. וזהו. עד לפוסט. אוקיי. למה מיטה אבל צריך? כדי שאני לא אצטרך ללכת לבית ואז לעלות בקומה. יו, זה ילד עצלן גם במיינקראפט. אז זה החתול שלי? לא. טוב, אז מה נעשה לגבי איך שלא קוראים לזה? נו, אתגר. תמיד שוכח איך קוראים לו. באסט פוד, משהו. בין בוזל. בין בוזל, כן. בדיוק באתי להגיד את זה. לא. צילמתי תמונה. איפס. למה אתה לידי? אנחנו בסוואנה. סוואנה אפריקאית. ואם אני מוצא ג'ונגל, כמה 2 קיל אתה נותן לי? אמנם שזה לא אפשרי. אם אתה מוצא ג'ונגל, נותן לך 1,000,000. אז זה כפול 2. לא,
אם אתה רוצה שנקל, אז אני נותן לך 20 שנקל. מה, לא, אם אתה רוצה ג'ונגל, אני נותן לך 20 שנקל. היום מצאתי שקל על הרחוב. שנקל או שקל, שקל? אל תדאג, שקל. הלו אכבר! אני פשוט אעשה לו שם. ייי, קיבלתי ראיתי. דמג'. אני מחפש כבשים. טוב, עוד 20 שניות זה 20 דקות, אז... 20 דקות או 20 שניות? 20 דקות. כאילו השרת? לא, הסרטון. איך אתה יודע ש20 דקות? אני קוסם, ואתה לא על שיתוף. טוב, אז מחר יום שבת נעשה מלא סרטונים מחר. קדימה. נו, אני ארוג אותך כבר. מה? ייי, יש לי 8 סרטונים, תמונות. רק אין לי כל כך איפה לתלות אותם. למי זה אכפת? אפשר לתלות אותם על זכוכית, כן? כן, נראה לי. כן. זה. איזה ווידר אדיר. אז בוא נעלים את זה, זה אני... סלט. הצנחנים, הבנת, כן? זה מה? זה הצנחנים. כן, אני אוהב צנחנים. וזה המוב שלך. די, לא, די! לא! למה? טוב, אז אני ארביץ לך עם היד. לא, יש לי קצת... יש לך לב. נכון. איפה התמונה? אל תגידו לי שהיא נפלה. אתה תפסת אותה? לא. אוי ואבוי, די. אללה אכבר, אני פשוט אעשה. הנה. תביא. הנה. למה זה עושה לך? הופה, תפסתי. אני אהרוג אותך. תפסתי. טוב, אני צריך ללכת, אז בוא נסיים את הסרטון. נו, כבר תעשה תמונה גדולה. אוי, סתכל איך עושים את זה, אחי. מתערב איתך אם... תביא לי תמונה, אני עושה לך גדולה. בוא, על כמה? כלום, קדימה. ראית? זה לא תמונה גדולה, יש תמונות יותר גדולות. גדולה. נכון יותר. אתה רצית הכי גדולה? כן. אז היית אומר, יש לי סודות אחרים, תביא. גדולה. טוב. נו יאללה, בוא נסיים את הסרטון. טוב 0. בשבילי. נו בוא. מה? לפני חצי דקה בערך. העובדה שזה צפצף נו יו. מה? טוב, נו, תחתוך את זה איתה. בוא נסיים. אני לא אחתוך את זה. אופה. חכה שנייה, אני רק אשים כאן. די, למה? אני לא יכול. חכה, אני רק עושה משהו. פה? 1. אוי, די. טוב, כאן היה סלואו פיקקס, אלון עצבני, ויאללה ביי.